בתוך הבית. בוש. בוץ מדורה? לא את. אפשר בוש. עוד. אפשר גם במחשבות? אפשר שנסיים לאכול. לא. אבל עכשיו אני אוכלת. דורי, מה את אוכלת? אבוקדו. ומה עוד? פיש. פיס? לא. מה זה? מה אכל פה? מה אכל בקופסה? לא שמעתי. נעננה. ללנה? כן. טוב. איזה פרי את הכי אוהבת? תות. תות. תות? גם מטיח. גם מטיח? כן. ופירות הדר את אוהבת? אל תפריעי לעצמך לאכול כמובן תוך כדי. כן. את אוהבת פירות הדר? איזה פרי את הכי אוהבת? אימון. לימון? ועם מה את הכי אוהבת ללכת לישון? טינה. טינה. את אוהבת גם פומלית? כן. ותפוז? מה הכי? קומלית. קומלית? את עוד רעבה? כן. אבל אכלת את כל הצלחת כבר. חלק גם כבר. איזה בריא. טוב, בתיאבון. נעננה.